קניתי את האינסטה 360 X4 החדשה שיצאה, ואני פה כדי לפתוח אותה איתכם. במידה ואתם לא זוכרים, התוכנית שלנו נקראת קדיש על הקניות, התוכנית שבה אני קונה דברים כדי שאתם לא תצטרכו. הפעם אתם בהחלט צריכים. האינסטה 360 X4 החדשה עכשיו יכולה לצלם גם ב-8K, שזה נראה מדהים וחלק. אקשן סינמטי. כבר למדתם שאני לא יכול לקנות מוצר בלי לעשות לכם ASMR עליו, אז אנחנו נפתח אותו. עם העטיפה עצמה לא התאפקתי, אבל עם הניילונים חיכיתי לכם. ככה המצלמה נראית, זה הגודל שלה. אם זה כל כך קומפקטי וקל לתפעול ומצלם ב-8K, יש מצב שפתרתי לעצמי פשוט חצי מהבעיות בעבודה. בואו נראה מה יש לנו בחבילת הפתעות. תיק נסיעה. בתיק יש לנו תרמוגריפ קאבר שבעצם שומר על היד שלנו מלהתחמם כשאנחנו מצלמים 8K. נשמע מדהים, נראה הייטק. יש לנו כבל טייפ-C, לפי דעתי חבל לפתוח אותו עכשיו. מיקרופייבר לנגב את העדשה. Waterproofing, what to know, warranty ו-safety guidelines. עוד קוביה. יש לנו שתי מדבקות, אחת מהן בצבע לבן, של אינסטה 360 Think Bold, ומגני עדשה, כדי שאנחנו נוכל פשוט להגן על העדשות שלנו. ברכה, לקחתי. לקייס יש פה שתי תאים פנימיים, כנראה לכרטיס הזיכרון. הגענו לניילונים, זה החלק הכי מספק. זה היה מדהים. תראו את הברק על זה, פשוט ההשתקפות מושלמת. כבר באוטו שלי התמלא אבק, אז אנחנו נקה את העדשות ואנחנו נשים עליהן את המגן שלהן. מיקרופייבר. כיסוי לעדשות. ככה נראית העדשה עם המגן שלה, זה המכשיר. בואו נדליק אותה. אנגליש זה טוב. ישר קיבלתי SD קארד אור, וזה אומר שאנחנו צריכים כרטיס זיכרון שגם יתמוך במהירויות כתיבה מהירות וגם יוכל לספק אחסון מספיק ל-8K, שזה אומר שזה קבצים שמנים מאוד. מכניסים את הכרטיס מכאן. שתי קליקים וזה יוצא. הקווה זריזה ממש. נפתח את הכרטיס. כרטיס נכנס פנימה לפי הסימון. סוללה חוזרת פנימה. קליק אחד, אור כחול. הייתי סטאפ.